gonna be fun. Nice. הגיע הזמן להתעורר, לעזוב הכל, להתגבר, לשוב הביתה. מה סימן ההיכר של יעל? החיוך. הגיע הזמן Like a sweet smile. I agree, לגמרי. גם באיזשהו צחקוק כזה, יחד עם החיוך, צחקוק כזה קטן. Taking a selfie with her tongue sticking out. That's a good one. לדעתי, יעל, רואים שהיא נכנסת לחדר, וכאילו, תמיד שהיא נכנסת היא עושה שמח. האמת שזה מתקשר. אני פשוט רואה את יעל תמיד מוקפת במשלחת של ילדים, וכשצועדים מפגשים, אז יעל עם סביבת מלא חברות. מבחינת ביגוד, חצאיות צבעוניות, פרחים, מלא. בעיניי זה החיוך שלה. החיוך הרחב כמו של אמא שלה. החיוך, הנשים, נכון? אבל גם כזה שיער בקליפס כזה אסוף כזה, וזה מדויק. הנשים חד משמעית. שוב, הייתי אומר החיוך הזה שמוביל אותה בכל מקום. כן, הייתי אומר הטלפון בסטטוסים. שוב, אני לא יודע למה אני לא נוכח. יעל, אם לא הבנת עד עכשיו, אני ממש אשמח להיות ברשימה. וזה הזמן להתקרב, לא לפחד מהכאב. מה יעל אוהבת לעשות? לשחק עם חברות, להעלות סטטוסים בוואטסאפ. יעל, תוסיפי אותי! ואז להחביא אותה מהמשפחה. זהו, שתוסיף אותי כבר. בני עקיבא, חברים, משפחה. לקנות בגדים. היא אוהבת לבשל, לאפות. לא כל כך אוהבת לנקות אחרי שהיא עושה את זה. היא אוהבת לשחות, היא אוהבת... הפועל. משחקי הפועל. היא ממש לא אוהבת לפספס משחקים. היא אוהבת זמן משפחה, היא ממש אוהבת להיות עם הדודים והבני. לשחק עם חברות. וואי! כמו שאנחנו יודעים, יעל אחות גדולה, דבר ראשון. הוא התלת עם אחים שלה, עם בני דודים שלה, איך שאני מכיר. וכל הזמן עם חברות שלה, מהשבועות שיצא לי להיות בצור הדסה. וואלה, אני לא מכיר, כי אני לא בפרנדס ליסט, אבל הבנתי להעלות סטטוסים לוואטסאפ, זה מהחזקים שלה. Loves being on her phone. She likes taking responsibility. מה הכי מעצבן את יעל? שקוראים לה תהילה. שהיא לא משחקת איתי ברביות. אני תמיד צוחק על יעל, כל מיני, היינו עכשיו בשבת בצור הדסה, ראינו את החברות שלה, אמרתי להם, עשינו לה קצת פדיחות, ישר היא מתעצבנת, פדחת, גם שהיא באה לפעולות אצלנו בסניף, קצת עשיתי לה פדיחות, ישר היא מתעצבנת. מרגיש לי שהיא מעצבנת את זה כשלא מבינים כאילו מה היא רוצה, כזה. או שלא מקשיבים. נראה לי גם בזה היא קצת מזכירה לי אותי. שכשהייתי גם בגיל הזה, כאילו אם לא היו מקשיבים לי עד הסוף, לא היו באמת מבינים מה שאני רוצה, הייתי משתגעת. יפה. מה הכי מעצבן את יעל? על עמיחי, שחר, אמא, אני לא סגור על איזה אחד. בקטע טוב. כמובן. שהבית לא הכי מסודר שהיא הזמינה חברות, נגיד. לגמרי. זה פשוט מדהים, יעל, אם אנחנו רוצים לתקתק את הבית, אנחנו נגיד לה להזמין חברות, והבית יהיה מצוחצח. מה הכי מעצבן את יעל? כנראה שעמיחי. עמיחי? נראה לי כאילו. נראה לי עמיחי. אני, כמובן. צחוק של ילדים. מה התכונה הבולטת אצל יעל? נראה לי זרימה עם כולם. פשוט זורמת עם כולם. עדינה, חברותית. I think she's a really good friend. Very respectful.
think that we're birthday buddies. That's the first thing I think about. I think sweetness. רגישה, חברותית. אני חושבת על פרגון. היא כל כך טובה בלפרגן, וזה כל כך לא מובן מאליו. אני שמחה בשביל אחרים ומה שהם עושים. זורמת. אני כריזמטית וכזה, שיודעת להפליג כזה. עדינות. בשבילי זה בעיקר שמחה וחיוכים. אני זה נראה לי אחות גדולה. אחות גדולה? וואלה, אני ישר ככה עולה לראש ילדה חברותית ומלאת חיים. מה יעל הכי אוהבת לאכול? יעל אוהבת קראנץ'. קראנץ'. תגיד קראנץ'. Crunch. Cucumber salad, shalevi. I think she likes my matzo bread. זה שאלה מעולה. יש חלות, 3.45 שקל, סוף הדרך של אמא, הייתי ממליץ בחום. רבקה זוסמן. ממליץ. רמה גבוהה. יש לי משהו לא עדכני. מה? כי כשהייתה קטנה תמיד היא הייתה אוהבת כל דבר עם מיונז. נכון, היה לה קטע, כל דבר הייתה אוהבת עם מאיר. ככה היא אוהבת מאיר. שאלה טובה. מה יעל לא אוהבת לאכול? כן, יעל אוהבת לאכול. ממש. היא ממש אוכל טוב, עושה לה עדר. אני חושבת שהיא תמיד תשמח להזמין אוכל, נודלי זה ממש גבוה ברשימה. היא אוהבת סושי, היא אוהבת צ'יפס, המבורגר, מנגל טוב. סלט חלומי טוב. פניך כמו אידיוט ברחתי להרים, בניתי מסביבי חומות מגדלים, חדרי חדרים, חדרי חדרים. איך אתם אוהבים לקרוא ליעל? תהילה! תהילה! יעל, תהילה, טיזי? YTZ. זהו, מעכשיו אנחנו עומדים לקרוא לה YTZ, כי לי קוראים YZ, אז ככה יהיה לנו שם משותף. יעלי, וכשהייתה תינוקת, יש לי גם תמונה שלה, דרך אגב התמונה של הפרופיל של אומה אלס, זה התמונה של בייבי כתינוקת וקראתי לה בייבי גרבר. בייבי גרבר. ליעל, אני פשוט קוראת יעל. יעל, הבדודה. היא פשוט באה, לבד. גם לי אין כינוי מיוחד, למרות שנראה לי אבא שלה היה רוצה שנקרא לה יעל תהילה. יעלוש. YTZ. חזרתי לסורי ושגיתי באומרי ששוב לא אכתב ואשוב, לא אכתב ואשוב, לא אכתב ואשוב, ואיכשהו סיפקת בידי שוב, ואני רוצה לעשות רצונך כרצונך באמת. מה יעל תהיה כשתהיה גדולה? מדריכה בבני עקיבא? זה לא שתהיה גדולה, זה עכשיו. אוקיי, אז מה את חושבת? נו, אחות. ככה זה במשפחה. אבל אם כבר רופאה. יותר רצינית. מורה. אני חושבת שהיא תהיה הייטק, כבד והייטק. רופאה. אני... לא, רופאה חיילת כאילו, חיילת. שחקנית של איזה משהו. יפה, גם שאלה טובה. כנראה אינפלואנסרית. כל הסטטוסים האלה שממש תופסים תאוצה. שוב, אני לא שם ברשימה, אז יעל, תוסיפי אותי. אני את האמת זכיתי להיות בזה בדיוק 10 דקות. איך היה? היה ממש נחמד. זה רגע אחד הכיף. קלאסי יעל. אני כבר לא שם. היא אמרה לי שלא בא לה להיות אחות. אבל זה היה לי זמן, כן. נראה לי משהו שקשור לעיצוב, לעבודה, כן, לעבודה עיצובית, משהו מדויק, משהו אסתטי כזה. או מורה. לא. כן, לא. היא סוחפת כזאת, היא יכולה. מה אתם מאחלים ליעל לכבוד בת מצווה?
Happy birthday, Yael. Wish you more birthday, good health. I remember when you are small baby, when I start here. Keep pretty and for more birthday to come. God bless you. That firstly she should enjoy this coming year. It's a new change, it's a new beginning, and there'll be many more new beginnings, and just with hatzlacha and a big smile. I wish her an easy fast. I wish for you, Yael, that you continue to be the sweet girl that you are and succeed in everything you put your mind to. I was going to say the exact same thing. שזה שלב גדול בחיים, שיהיה שנה של שמחה, שמכאן רק נעלה, תביא נחת להורים שלך, ולייבי ופופס, ולכולם, כל המשפחה. ולעומר וזאפי, כמובן, שלאחל לכולם דברים טובים, וספציפית ליעל. מזל שוב. שיהיה לה אושר ומזל טוב. שתפרחי, שתתחילי את הפרק הזה בחיים שלך, ופשוט תחווי, תראי, תלמדי. את מתחילה בית ספר בירושלים, את עצמאית עכשיו, פשוט עופי על החיים. מזל טוב ושתצליח בעבודה. עכשיו, אוקיי, מזל טוב, את חברה ובגדולה מושלמת, ושתהנה במחליצה שלך. שתמשיכי להיות הילדה הכי טובה כמו שאת עכשיו. יעל, אני מאחלת לך לכבוד הבת מצווה, שתאהבי את מה שאת עושה בכל רגע נתון, ושתרגישי שאת מגשימה את עצמך. והמון מזל טוב.